שלום לכל בני ישיבה יקרים. יש לי שתי שאלות לשאול אתכם. אני יודע מה אני הייתי עונה, ואני מבקש ממכם לפני שאתם עונים לחשוב פעמיים. שאלה ראשונה, האם צדקיהו היה צדיק או רשע? והשאלה השנייה, האם נבוכדנצר היה צדיק או רשע? אני שומע פה את במה, אתם מפחדים אותי תשובה, אני גם מבין לה. שתיים רשעים. שתיים רשעים. אז אני רוצה לספר לכם קודם כל על צדקיהו, שהשם שלך, השם שלו אומר שהוא היה צדיק. לא סתם צדיק, צדיק של השם. נכון? צדיק של השם. הגמרא אומרת שצדקיהו היה ממש צדיק. אבל אתם תקשו עליהם מה שהגמרא מקשה. איך אתה אומר ממש צדיק? כשהתורה מעידה עליו שהוא היה רשע שברשעים. לא כתוב רשע שברשעים, כתוב שהוא רשע שזכה ובתקופתו נחרב בבית הראשון. והעונש שלו היה עונש מטורף. שחטו את עיניו, את ילדיו ונקרו את עיניו. הגמרא אומרת שעיניו מעין דוגמה של מעלה. היו כאלה שהיו כמה מעין דוגמה של מעלה. צדקיהו בעיניו, היה לו ראייה מדהימה. מקשה הגמרא ואומרת, איך אתה, איך אתה חיין שאתה אומר שהיה צדיק, שהפסוק אומר שהוא היה רשע? עונה הגמרא ואומרת, שלא מחה בבני דורו, שזה מה שהגמרא אמר, זה פשט. הפירוש פשט, אתה מלך. תכף תראו לא, שהוא לא סתם מלך. מלך רב עוצמה. ואתה, כדי לדעת מה האמת, שולח שליחים לירמיהו להתייעץ איתו, תגיד לי לירמיהו, מה אתה אומר יקרה? הוא מבין שירמיהו נביא אמת. אבל השרים שלו, האצולה, האליטות, חושבים שירמיהו הוא שובר את רוח העם. הוא לא מתאים. והם זורקים אותו לתוך חצר המטרה. רוצים להרוג אותו. אתה המלך! קרקף אותם. שלוט, תעשה מלוכה. תעשו מה שבא לכם. עד שבא עבד מלך הכושי ומוציא את ירמיהו מתוך התית. עבד מלך הכושי, זה נשמע כאילו האחרון משרשרת המזון. הוא מבין, אתה המלך לא מבין, הוא צריך לקחת אחריות. מי צריך לקחת אחריות? עבד מלך הכושי צריך לקחת אחריות, אתה צריך לקחת אחריות. זאת אומרת, צדקיהו היה אוכל הכל בדץ, הוא בדרך כלל מסתכל שיש שתי חותמות לפחות, הוא היה הולך עם שלוש זוגות תפילין, אולי שתיים, לא יודע. היה קם, עושה תיקון חצות, היה לו ציציות תכלת, והיה עושה שמירת העיניים, והיה רשע שברשעים. שבאבונותיו נחרב את המקדש. מי שירצה להסתכל, הגמרא מדברת על צדקיהו הצדיק וכל הצדיקים שהיו בדורו. שהגמרא אומרת, מעולם לא יצא הדבר מפי הקדוש ברוך הוא טובה וחזר בו, חוץ מאשר פעם אחת. שהוא אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, לך תתבו תו. על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים בירושלים. הגמרא אומרת על הרשעים תו של דם, על צדיקים תו של דיו. התו של דם זה תמות, תו של דיו זה תחיה. אתם ודאי מכירים את הגמרא שאומרת, עצמה מידת הדין, ריבונו של עולם, מה נשתנו אלה מאלו? מה זאת אומרת? אלה צדיקים גמורים שקיימו את כל התורה כולה מאלף עטף. ואלה רשעים גמורים שחיילו את כל התורה כולה מאלף עטף. אז למה? זה הסיבה.
אמרה עמידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. הצדיקים האלה לא פעלו לתקן את ירושלים, כל אחד למד בכולל שלו. ולא אכפת לו מאחרים. אמר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, ירושלים אתה כל כך רקובה שזה לא היה עוזר מה שהם היו עושים. אמר הקדוש ברוך הוא, אמרה עמידת הדין, נכון, אבל הם לא ידעו את זה ולא היה אכפת להם. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, את צודקת, טעיתי. מקדשית החלו. כולם למיטה, הראשונים, הצדיקים. הם הראשונים. זה צדיקים עקומים. עכשיו תשמעו משהו לצדיקות העקומה הזאת. יש מדרש, אחר רבה. מדרש חשוב מאוד. שיש לו, שהוא בנוי על פסוקים שמופיעים גם ביחזקאל, גם במלאכים, גם בדברי הימים. על ברית שהייתה בין צדקיהו הצדיק לנבוכדנצר. אומר חכמינו במדרש, נבוכדנצר, מי זה היה נבוכדנצר? שאלתי אתכם מראש, צדיק או רשע? אתם התפלאתם על השאלה, מה זה נבוכדנצר? שחיק עצמות, מה אתה, אתה, מה אתה, אתה, מה אתה שואל שאלות אותי, כמו שאלה, המן, צדיק או רשע? נבוכדנצר, חריב את מקדש, מה אתה בכלל שואל? הגמרא אומרת, נבוכדנצר, שכאשר סנחריב כותב מכתב, הוא רץ אחרי השליח, הוא אומר, טעית, מה אתה כותב שלום לחזקיהו ושלום לאלוקי השמיים? תחליף, אלוקי השמיים קודם. אומרת הגמרא, בשעה שאמר נבוכדנצר תשבחות, ביקש לגנות כל תשבחות שאמר דוד המלך. הוא הכיר מעט הקדוש ברוך הוא. הוא הכיר מעט השם. והוא, אני רוצה לבקש מכם בקשה מאוד קשה, אבל חשובה לי. תעשו לי טובה. תיכנסו לנעליים של נבוכדנצר. תתארו את עצמכם אתם שאתם צריכים לנהל את העולם. יש לו כוח אינסופי, אבל הוא לא גדל בישיבת שפת, או במרכז, או בהרמור, לא קיבל חינוך. הוא קיבל לך, קיבל חינוך. נורא והיום. והוא מרגיש אחריות תן את העולם. הוא חייב משהו, מישהו שיעזור לו. ואז הוא מסתכל על כל העולם, אומר, מי פה הכי טוב, מי יכול לעזור לי? מי יכול להיות היועץ הטוב ביותר שלי? מלך אדום, מלך מואב, מלך צור, מלך צידון, מלך בני עמון, צדקיהו. יש לו עיניים כמו דוד המלך. כל צדקיהו, תתחיל לדבר, נדלק עליו, נהיו חברים בלב ונפש, קרתו ברית. היה האדם הכי נאמן של נבוכדנצר, צדקיהו. נתן את המפתח לבית שלו. אמר לו, תכנס מתי שאתה רוצה. ולא עוד. אמר לו, נבוכדנצר צדקיהו, אני רוצה לטפח אותך. שמע, יש פה 5 מלכים מרכזיים במזרח התיכון, מלך אדום, מלך בני עמון, מלך מואב, מלך צור, מלך צידון. אתה המנטור שלהם.
על פיך אישק כל מה שהם יעשו. שמעת? אני צריך אותך, אני חייב אותך. אני חייב לדעת איך לנהל את העולם כמו שצריך. אתה צמוד אליי. איך הייתם מרגישים? נכון לך אתה חכמה? נבונה? וצדקיהו ממשיך ב... ואז קורא לחמשת המלכים ויושב איתם. ומלכים זה מלכים. תחמנים. יושב איתם. תעשו ככה, תעשו אחרת. יושבים, שותים כוס קפה. עוגה, הכל בדץ, מאדרים. אומרים לו, תשמע צדקיהו. האמת היא, לא נעים לומר, אבל בינינו... פתאום נבוכדנצר מלך העולם. אתה צריך להיות מלך העולם. מה הוא? מה? הוא לא בן אדם, תשמע... הוא עושה ככה, הוא עושה ככה, ו... אתה? פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. והוא, צדקיהו, ראה את נבוכדנצר באחת ההזדמנויות. הוא נכנס ככה, לא מפתח, נכנס, רואה את האכזריות של נבוכדנצר, אומר את הגמרא, שהוא רואה אותו, מוציא ארנבת מהכלוב, צד אותה באותו יום, אמרו לו, הטבח, אני אעשה לך את זה על האש, אמרו לו, לא חביבי, אני אוהב את זה אחרת. אני אוהב לטרוף. תפס את הארנבת, טרף אותה. היה לו יצרים חייתיים. באמצע שהוא טורף, צ'יק, נכנס צדקיהו, וואו. נבוכדנצר ידע שזה לא מכובד לטרוף ארנבת, הוא לא חיה. אבל הוא באמצע... אביס, צדקיהו נכנס. לא יודע איפה לשים את עצמו מרוב בושה. הוא קורא לצדקיהו, צדקיהו. שב, שב. תשמע, אני מבקש ממך, חבר, חבר זה חבר. אני מבקש ממך, תשבע לי, שאתה לא תספר לאף אחד. אמר לצדקיהו, במה אני אשבע לך? מה בדבר הכי קדוש לך? מה הכי קדוש לך? אמר לו, בית המקדש. מה בית המקדש? אמר לו, מזבח הקטורת. נשבע צדקיהו במזבח הקטורת. שהוא לא מגלה. ואז באים חמשת המלכים, אומרים לו, שמע, בוא, אנחנו יחד, נעשה יד, נוריד את נבוכדנצר, נשים אותך. כי נבוכדנצר הוא לא בן אדם. והוא בוער לו לספר להם כמה הוא לא בן אדם, כמה הוא חיה. אבל הוא נשבע. הולך צדקיהו לסנהדרין. אומר להם, תקשיבו, מה אתם אומרים? נשבעתי. במה נשבעת? במזבח הפנימי. מה נשבעת? אני לא יכול להגיד לכם, אבל ראיתי משהו אצל נבוכדנצר. מה? המלך מבקש, יושבים הסנהדרין מתפלפלים. הוא נשבע לו, כדי להתיר לו, אתה צריך את נבוכדנצר לידך, אבל איך תביא את נבוכדנצר? יושבים, עושים ככה, ככה, המלך ביקש, וזה, וזה, וזה. לא בדיוק, על פי הלכה, בערך. עושים לו התרת נדרים. נבוכדנצר מרגיש טוב, חוזר לך מלאכים, אומר להם, תקשיבו, אני אספר לכם סיפור, אבל מה, תשבעו לי שאתם לא מספרים. רק אתם. לא, נשבעים בכמוש. נשבעים ב... ספר להם את הסיפור. אומר להם, זה, זה לבן אדם, זה חיה. טורפת. מסוכן. אם הוא טורף ארנבת, יטרוף אתכם. הוא אכזר של האכזרים. זה מה שראיתי. וואי.
יוצא את צדקיהו, כל אחד מהמלכים האלה מה הוא עושה? מרים טלפון, שולח פקס, אס-אמס, וואטסאפ, לנבוכדנצר, שמע מה סיפר צדקיהו. מה? זאת התורה? ככה הוא מעריך את בית המקדש? מה זה שקר? זה הכל חרטה. עבד עליי, ואני האמנתי בו. ואני האמנתי בעם של אלוקי ישראל, שאני כל כך מעריך. אלה הנציגים שלו? ככה שבועה בבית שלו? מה, אני חייב לברר את זה? הגיע לדפני של אנטיוכיה, גבול טורקיה-סוריה. הייתה עיר הבירה של מלכי קדם. קורא לסנהדרין, באים אליו. רואה אותם, כל אחד, אור נסוך על פניהם. אמר, תשים עליהם קורסאות של זהב. הוא לא, מה קראת לנו? תלמדו אותי תורה? אני רוצה ללמוד את התורה שלכם. ונלמדים אותו בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, מסבירים לו, כן, שואל שאלות, וואו, איזה תורה יש לכם? תענוג. מגיעים לפרשת נדרים. אמר להם, מה הדין אם אדם נדר נדר? נדר הגדול נדר לאלוקי ישראל, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. הקדוש ברוך הוא אמר, לא ינקה השם אשר תעשה יישא את שמו לשווא. ומה קורה אם אדם נדר ומתחרט? יש התרת נדרים. מה זה התרת נדרים? איך עושים התרת נדרים? זאת אומרת, הוא נדר, הוא הבטיח לי משהו. הוא הבטיח משהו, איך יכול להיות? תראה, ואם הוא הבטיח למישהו, צריך להתיר בפניו, ואם אפשר להתיר שלא בפניו. תראה, במקרים מיוחדים, וזה, התחילו להרב. אבל תגידו, אתם התרתם את צדקיהו את הנדר? אמרו לו כן. אמר, תרדו מהכיסאות. שבו על הרצפה. אומרת הגמרא, הם מתחילים להתפלל, אלוהי אברהם עננו, פחד יצחק עננו, אביר יעקב עננו. לא מספיקים יותר מדי. מביאים סוסים, קושרים את אותם בזנבות של הסוסים וגוררים אותם עד ירושלים, על הרצפה. כך נחרבה ירושלים. כך התחיל המצור, כך התחיל השרה בטבת. מהצדיקים מהסוג הזה. למה אני מספר לכם את זה? למה אני מספר לכם את זה פה בבית המדרש? לשמור לכם את הלב, לאכול לכם את הלב, תעצומו בשרה בטבת יותר טוב? לא יודע, אני שואל אותך. בית מדרש, ישאו אתכם, אתם בית מדרש. מי צודק? מי הרשע, מי הצדיק? בוא נאמר השאלה אחרת. מה אתה צריך לעשות כדי שלא, כדי שיבנה בית המקדש ולא יחרב? מה, על מה אתם תחשבו כשקרקרה לכם הבית בבוקר, במקום ארוחת בוקר? במקום אחת צהריים בעשרה בתי, על מה תחשבו? איך להעיף את האור הזה בכל... זה תחשוב בפסח. מה תחשוב בעשרה בתי בית? שזה יום תשובה. שאם אנחנו כאילו אולי לא עושים את זה, אז זה חורבן? מה? לא תשובה, להגדיר את אהבת ישראל, את אהבת חינם. זה הנושא, אהבת חינם. מה על מה החטא? החטא היה שנאת חינם? מה היה החטא? מה? במה אתה? במה הם טעו? מה? זה הבעיה של החבר של נבוכדנצר, זה הייתה הבעיה? זה הבעיה של החבר של נבוכדנצר? עשה קומבינה.
מותר להפר נדר בצורה כזאת? אבל אני נשבע לך, אנחנו עושים עסק, אני ואתה. בסדר? ואני מתחייב לך משהו, ונשבע לך ביקר ובקדוש שלי. אחר כך אני מתיר את... אחר כך אני מתיר את הנטר מאחר גבך. ופתאום אני בא לך בהפוכה. זה נראה לך הגון? מה? לא. מה? איך מצאו לזה פתח בתורה? אולי יקמו את התורה. נבל בשביל התורה. זה נבל. ברשות, לא בטוח שזה ברשות כל כך. מה? אז מה יעשה? אם לא נודר לו, היה אוכל אותו יחד עם הארנבת. אז זה מותר לנדור. או מותר לעמוד בנדר. זה גם מותר. גם זה אפשרות. לא, מה? כי אדם נדר ויעמוד בדיבורו. גם אפשרות, לא? לא אפשרות. אופציה. מה? אולי אפשר להגיד שהסנהדרין זה ה... צדקיהו שמח על הסנהדרין, הסנהדרין, העיקום זה היה הבעיה, לא... אולי שני המקומים? היה צדיק. אולי גם הוא עקום וגם הוא עקום, מה? בגלל שהיה לו סנהדרין בשביל לספר איך לגמרי המלכים. בגלל שהיה לו חוף להגיד איזה שינות טריה, כאילו משהו גדול, אז הוא הלך לפרדרין. אסיס לו! דחק אותם לפינה. מה? דחק אותם לפינה? אלה הצדיקים שהחריבו את בית המקדש. תירוץ בשביל אף אחד מהם, גם צדקיהו וגם הסנהדרין. כן. ואני מדבר על זה לא בשביל לספר בקלונם של הצדיקים האלה, אלא בשביל שאתם, חובשי ספסלי בית המדרש, אתם אל תהיו צדיקים כאלה. תהיו צדיקים ישרים. כי הצדיקים העקומים הם אלה ששרפו את בית המקדש. כשנבוכדנצר שרף את בית המקדש, הוא כבר שרף בית שרוף. הרב יעל, מה אתה אומר? באמת בנביא, שני דברים... שתי דברים מתוארים בנביא מתוארים שני בעיות של צדקיהו. כאילו, שתי, זה מה שהרב אמר, זה של חז"ל, אני רוצה לזה שורש. חטא אחד של צדקיהו זה שהוא מרד במלך בבל. ומה שהרב ביאר עכשיו, אז המרד הזה זה לא רק מרד במלך בבל. במובן של, מי אמר שזה רע למרוד במלך בבל? כאילו, מי אמר שמלך בבל הוא צריך לקבל את מרותו? זה כמו שהרב אמר, זה לא רק מרידה במלך בבל, זה מרידה מכוערת, כאילו. חילול השם. חילול השם. ועוד משהו, הנביא אומר שהוא לא שמע בכל ירמיהו. הוא לא היה מוכן לקבל את דברי ירמיהו הנביא, וככה גם את כל הנביאים, או משהו, כל, גם מסביבו של ירמיהו, נביאים, הוא דחה אותם. כולם שלנו. שירמיהו אמר לו, נבוכדנצר, השם נגיד נבוכדנצר, מה אתה הולך עם מלך מצרים? לך עם נבוכדנצר. אלוקים החליט להפיל את מצרים, להעלות את נבוכדנצר, לך איתו, מה אתה מתחכם? אז מעניין כאילו לשמוע מה שורש, מה הקשר בין שני הדברים האלו, זאת אומרת, חילול השם מול נבוכדנצר, ו... והעובדה שלא נכנע מלפני ירמיהו הנביא, כמו שאני מתאר הנביא. והיה השרה בעיני אדוני אלוהיו, לא נכנע מלפני ירמיהו הנביא מפי אדוני. וגם במלך נבוכדנצר מרד. כאילו יש פה שתי דברים שהם קשורים, וגם זה הרשעות היחידה, או הרע היחיד שמתואר שהוא עשה בעיני השם. שהוא לא שמע לירמיהו ומרד במלך בבל. אז מה זה באמת גם הנקודה של החטא הזה לא לשמוע לירמיהו, ואיפה זה משמעותי אלינו, בהקשר גם של מה שחזל, מתארים בחילול השם הזה. יש תיאור בגמרא על יחזקאל שרואה את המרכבה. כולם מכירים, נכון? מרכבה זה יחזקאל, עשה מרכבה. אומרת הגמרא, המרכבה באה מפני צפון. מה עושה המרכבה בצפון? מה שהיא מביא? הלכה המרכבה לכבוש את העולם לפני נבוכדנצר. הקדוש ברוך הוא שולח את כל המרכבה.
לכבוש את העולם לפני נבוכדנצר. למה? מלך רשע, טורף ארנבות. חיות. יכול להיות שטורף ארנבות חיות, אבל הקדוש ברוך הוא חושב שצריך להפיל את מלכות מצרים ולהביא את מלכות בבל. למה? זה עבודה זרה וזה עבודה זרה. אבל התועבות של מצרים הן כל כך מתועבות, והקדוש ברוך הוא רוצה להעלות את העולם קומה. בבל היא הרבה יותר מתוקנת ממצרים. מה? יש מדרגס בטריפות ונבלות. יש אבי אבות הטומאה, יש אב הטומאה, יש ראשון לטומאה, יש שני לטומאה, יש שלישי, יש אפילו רביעי לטומאה. והקדוש ברוך הוא שמנהל את העולם, מחליט שהעולם כבר די לו ממלכות תועבות מצרים, ממתת שערי טומאה של מצרים, מספיק לו, עוברים למם. מה דעתך? הגיוני? אה? הגיוני. העולם הולך קצת קדימה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא שולח את המרכבה שלו, שתכבוש את העולם לפני נבוכדנצר. חלק מהכיבוש זה למחוץ את מצרים. אומר הנביא ירמיהו בשורה ארוכה של נבואות, נבוכדנצר הולך למחוץ את מואב ואת אדום ואת עמון ואת מצרים. ואתה מלך ישראל, דיר בלק, אל תהיה טיפש. אני אומר לך מה הולך לקרות. אז אתה הולך לקרות ברית עם מצרים. מצרים הוא כבר מת. זה שהוא יושב על המלך ומגישים לו צלחת זהב זה כלום. בשמיים הוא כבר מת. צדקיהו במקום להסתכל לדברי ירמיהו ולראות את התמונה הגלובלית ולהבין את המגמות בעולם. אתה עומד ליד מלך העולם, יד נבוכדנצר. תתבונן, תבין מה קורה. יש מהלך אלוקי. אתה הולך הפוך נגד המהלך האלוקי, אתה תתרסק. והוא מתרסק. ומרסק את כולם יחד איתו. אז הוא רשע או צדיק? אז הפסוק אומר שהוא היה רשע. כן. כן. אז לטובת הצופים במצלמה נגיד מה שהרב מלכה אמר. שיהושע, כשבני ישראל שנשברו לגבעונים, למרות שזה היה שבועה ברמאות, הם לא רצו שיהיה חילול השם. לכן הם עמדו בשבועה. אבל צריך להבין עוד איזה סיפור, טיפה עומק בסיפור. יש, מי היה נבוכדנצר? מאיפה הוא בא? מאבא שלו, מאמא שלו. מוכרים דברי הארי. מכירים את מה שאומרים בשם האריזל. שכשבאה מלכת שבא לפני שלמה המלך, אז היא אומרת לו, תשמע, אני מתפעלת מהחוכמה שלך. סוף הדרך. אני גרה באפריקה. שם זה שיא הבערות והטיפשות והנכשלות. מידות רעות, מנהגים רעים, שפלות פה זה אור, צדק, קדושה. היא הייתה חכמה? היא הייתה מלכה שלהם. מלכה בימי קדם הייתה חייבת להיות סופר חכמה. מי שם אישה מלכה בימי קדם? אלא אם כן היא מיוחדת. והיא בבית מיוחדת. היא באה לירושלים, היא קולטת את האור הגדול, היא אומרת, אין סוף. אני רוצה משהו מזה. מה את רוצה? אני רוצה להתגייר. אני רוצה בן ממך.
ושלמה, מסכים. נתן את כל חפצה אשר שאלה ממנו. היא מאושרת באדם, חוזרת בהיריון למלכות שבא. מספרת למלכות, גדולת שלמה המלך. וואי. היא אומרת להם, תקשיבו, אתם חייבים ללכת עם החוכמה שלו. עם הקדושה שלו, עם התורה שלו, עם הסוף, הכי טוב, אנחנו חייבים לשפר פתם עם המלכה. ויש לי מתנה שאין כדוגמתה. מה? אני בהיריון ממנו. יהיה ילד חכם כמוהו. כל הממלכה מכינה מיטה מזהב, משובצת יהלומים. הבן של שלמה, חכם באדם. נולד הילד. אבל כמו שאתם יודעים, בשבא אין ישיבת צפת, ואין תלמוד תורה, ואין מדרשה, ואין בית דינים. אז אתה יכול להתפעל מאוד משלמה המלך, אבל מה זה יעזור? אם אין לך בתי מדרש, ואין לך ישיבות, זה לא עובד. אז אתה מתפעל, מתלהב, חוזר לשגרה. והוא גודל, הילד הזה, של מלכת שבא, עם כפית מזהב בפה, וכל פינוק, כל אפצ'י, מיד באים 10 משרתים. ונותנים לו, מה אתה רוצה? אני רוצה במבה, כך. אני רוצה שוקולד, כך. מה שאתה רוצה? מה, הכל. הוא יודע ככה. בגיל 3, בגיל 4, בגיל 5, בגיל 6, פיקח, כולם שם. ואני אומר, הוא פי 10 IQ מכל אחד שם בסביבה. הוא קולט את הפער, והוא יודע, מאבא שלו ומאימא שלו. הוא גודל כמו נבוכדנצר. לא יודע, הוא פיזית, זה צאצא שלו. חכם מאוד. מושחת מאוד מאוד מאוד. זה נבוכדנצר. זה הטעות הנוראה שעשה שלמה המלך. תחשוב לבד איך אתה לוקח עוצמה כזאת, שם אותה בתוך מדמנה כזאת. אתה לא יכול לחנך את שלמה בלי שיש לו איזה מישהו שנותן לו מוסר. יש איזה תנ"ך, רגע. יש את הפסוק הזה, אתם מכירים אותו? דברי... אני אקרא לכם את הפסוק הזה. הגור בן יקה. מכירים את זה? הנה. דברי הגור בן יקה. לא יקה, יקה. נאום הגבר להתיאל. להתיאל ואוכל. כי בר אנוכי מאיש ולא בינת אדם לי. ולא למדתי חוכמה ודת דורשים עדה. קיצור, כתוב עליו שהוא... דברי למואל מלך מסע אשר ישרתו אמו. חכמם זה על שלמה נאמר. מה ברי, מה בר בטני, מה בר נדרי. אל תתן אנשים חיליך. ודרכך למחות מלכים. על המלכים נבואל, על המלכים שתו יין ולרוזנים או שחר. בן ישתה וישכח מחוקק וישנה דין כל בני עוני. עוד הגמרא הזה נאמר על שלמה. שאימא שלו באה יום אחד עם ה... מעל הבית. מה קרה לך? השתגעת עם אנשים? מה קרה? עם בת פרעה? מה קרה לך? אבל לפחות היה מי שייסר אותו, מי שיחנך אותו. אם היית מחנך את שלמה בלי דוד, בלי אימא שלו, בת שבע, הוא היה יוצא נבוכדנצר. מכיוון שהוא קיבל חינוך, ולא מספיק, כנראה,
התוצאה שהוא היה שלמה, בסוף חטא. חוכמה זה לא ערובה להצלחה. גנטיקה זה לא ערובה להצלחה. צריך עם זה חינוך טוב. ובמלכות שבא לא היה חינוך טוב. נחזור לסיפור. נבוכדנצר מבין את התקלה שלו. הוא יודע שיש לו, הוא חינכו אותה שכמה שהוא רוצה יש לו. הוא מבין, הנשמה אפילו לא מרגישה כמו דוד. המעשים שלו, השם ירחם. הוא צריך את צדקיהו לידו. מסתמש, צדקיהו כמו, לא נגיד כמוהו, אבל מאכזב. אומר, אם זה ככה, נשרוף את בית המקדש, העקום הזה. וזה מה שהוא עושה. כל זה מובן באיזשהו דרך? אני לא בא לתת פה עכשיו סניגור על נבוכדנצר. זה לא הנושא. הנושא הוא אתה. שאתה תהיה כמו דוד ולא ולא כמו צדקיהו. זה הנושא. איך אני עושה? הנה, השיעור הזה שם לך אתגר מול העיניים. גם לי, לא רק לך, חביבי. זה לא שאני פה כזה ראה וקדש. אני רק אספר, על מה אנחנו צמים בעשרה בטבת? על זה אנחנו צמים. בוא נעשה את תסריט אחר לרגע. אם צדקיהו היה עומד במשימה, מה קורה? היה יוצר שלמה. מה? היה יוצר שלמה. בואו. היה מתנהג בלי לעקם את התורה. הכל היה נראה אחרת. העולם היה נראה אחרת. סביר מאוד להניח שבסוף הוא היה מלך העולם. נכון? אבל בער לו לרחל. צריך להתאמן על זה מהיום. אולי אפילו לא רק בער לו לרחל, פשוט בער לו. בער לו. זאת אומרת, העובדה שהוא לא יכול היה להקשיב לירמיה הנביא. שהיא גם בדיוק לבעיה, שהוא קיבל כל כך הרבה כבוד אצל נבוכדנצר. עכשיו, להיות שפל ברך וקומה אל מול הנביא, זה שהוא אחד כזה, התורה, הנבואה, זה לא פשוט. זה לא פשוט. אז הוא אמר, הוא טועה, מה זה? הוא לא, נביא, מה? אז הוא נביא. כן, ואז גם מול הדבר הזה, גם כשהגיע הזמן שלו, זה לא רק לרחל, כאילו, על מרד במלך בבל. הוא גם עשה חילול השם בזה. והוא גם עשה את זה בצורה של לשון הרע. אבל קודם כל הוא חתר במקום ללכת ביחד. הוא חתר והוא לא היה בא, לא הסתכלים לקבל. ללכת לאט אולי אפילו, ללכת בקצב שמתאים ללכת בו. הוא חתר לא רק מול מתחת צדקיה, נבוכדנצר, אלא מול השם. כן, חתר. הוא צדיק שלא מקבל את מלכות השם. הוא לא מקבל את ההדרכה של הקדוש ברוך הוא לעולם. כמו שכתוב גם בדברי הימים, כתוב על צדקיהו, ויהיו מלאיבים במלאכי האלוהים ובוזים דבריו ומתעתעים בנביאיו עד עלות חמת אדוני בעמו עד לאין מרפא. זאת אומרת, העניין הזה של מלאיבים במלאכי האלוהים, בוזים דבריו, מתעתעים בנביאיו. למה? למה ככה? כאילו, זה באופן כללי כזה, סוג של איזה שחצנות כזאת. זה אגב חטא המרגלים. וזה גם, אני לא רוצה לומר חלילה, להיזהר מאוד, אבל אתה יכול למצוא גם, לפעמים, שיריים מזה, לאורך הדורות. תלמידי חכמים שבוזים את דבר השם.
תחליב את תלמידי חיים גדולים. רואים מהלכים אלוקיים, או עומדים בצד או עומדים נגד. וזה חילול השם שאין כדוגמתו. ואתם צריכים להיות תלמידי חכמים גדולים, ענקיים. שמעתם? לא היו שמה פה אמן. אתם צריכים להיות תלמידי חכמים גדולים, ענקיים, הולכים עם השם יתברך, לא מרחלים, לא מידות רעות, לא מעקמים את התורה, תלמידי חכמים ישרים. חזקו, כמו אבא בסלי, חזקו ואימצו. תודה רבה.